יש לנו כאן את הצד של הפיזיקאים, יש לנו כאן את הצד של ה-IT, שהוא כבד משקל, הפרויקט התמנון ענקי שחובק את העולם מבחינת ה-IT. בואו נתחיל קצת, אנשים שמרו קצת על מיצי חלקיקים, שמועות על... אני יש לנו קהל אינטליגנטי שיודע שעוד לא נהרס העולם מחור שחור. הוא כן נהרס. כן. אתה רק לא שמת... אנחנו לא הרגשנו, אוקיי, אנחנו ביקום המקביל שלא נהרס. בוא נעשה קצת סדר לדברים. נצמצת כשיבר. כן. אז אמרת פרויקט ה-LHC, אנחנו דווקא לא שייכים לפרויקט ה-LHC. ה-LHC זה מאיץ, מאיץ שראשי תיבות של Large Hadron Collider, שהוא יאיץ וינגש פרוטונים באנרגיות מאוד מאוד גבוהות, 14 TeV, אם זה מעניין מישהו. על המאיץ הזה, במספר נקודות, בנו גלאים. זה המקומות שבהם יהיו התנגשויות. אחד הגלאים, בעצם הגלאי הכי גדול, נקרא אטלס. אטלס זה אנחנו. אטלס נבנה על ידי 200 אוניברסיטאות בערך, במכוני מחקר. שלושה מהם פה בארץ. הטכניון, מכון ויצמן ואוניברסיטת תל אביב. אנחנו בנינו חלק, חלק מאוד משמעותי, גדול פיזי, רק חלק מהגלאי. אז זה ההבדל בין ה-LHC, שסביבו היה כל הרעש לפני, בעשירי לספטמבר, לפני שבועיים בערך, לבין החלק שלנו. בעשירי לספטמבר מה שקרה זה שהמאיץ בפעם הראשונה התחיל... מסובב פקטות של... כן, אני משתדל להימנע מהמילה להאיץ, כי זה עוד לא מדויק. הוא התחיל להעביר שם בפנים חלקיקים. מתוך כוונה שיקח לו... בערך חודשיים, עד שהוא ילמד לעבוד עם החלקיקים האלה, לפקס אותם. פוקוס, אוקיי? אתם עושים את זה עם עדשה, לאלקטרונים ולפרוטונים, לחלקיקים טעונים, עושים את זה עם שדות מגנטיים, אבל זה אותו דבר בדיוק. מנהרה מגנטית שמקדת את האלומה. ימקד אותם בסוף התהליך, אחרי שילמדו לעשות את זה, לשפיץ של עיפרון, ויביא אותם לידי התנגשות בדיוק באמצע של הגלאי שלנו, ושל השאר הגלאים. ואז אנחנו נכנסים לתמונה. כלומר, אז מבחינת הפיזיקה אנחנו נכנסים לתמונה. אז יהיו התנגשויות, הגלאי ירשום אותם, הגלאי זה המצלמה. מצלמה מורכבת, כי אנחנו לא רואים בעין, אלא רואים במחשב, אבל אותו דבר. הגלאי רושם את ההתנגשויות האלה, או את התוצרים של ההתנגשויות האלה, מנתחים אותם אחר כך, ומחפשים את מה שמחפשים באותו גלאי ספציפי. בין השאר ה-X. אוקיי? אז זה הקטע שקורה עכשיו. עכשיו אתה רוצה לדעת מה עם החור השחור, נכון? לא, אני חושב שהקהל כבר הבין שזה לא קורה. לפחות הקהל של קריקטור, אנחנו מקווים יותר אינטליגנטי מזה. עכשיו, אתה אומר אז בעצם כמה גלאים, כל אחד מחפש תופעות אחרות, חלקיקים? לא בדיוק. דוגם סוג השר של מידע. שני הגדולים העיקריים הם בעצם זהים, או לא בדיוק זהים. אבל המטרות שלהם זהות. הם פחות או יותר רגישים לאותו תחום של פיזיקה, בצורה אפילו לא שונה. זאת אומרת, יש להם את אותן קומפוננטות, כל אחד ייצר אותם, אחד בצבע כזה, אחד בצבע כזה, אבל בגדול זה אותו דבר. אחד זה אטלס והשני זה CMS, Compact Muon Solenoid, זה שם. שם פחות יפה. כן, קומפקט זה לא בדיוק שמתאים, כי הוא ענק גם כן. לא ענק כמו שאנחנו ענקים, אבל עדיין בגודל של בניין. והוא מחפש בערך את אותו דבר, הכפילות הזאת היא רק דבר טוב. כי לא יכול להיות שאנחנו נראה משהו והם לא יראו אותו, חוץ מאולי בפינות שאיפה שאנחנו קצת שונים. אבל ברוב התחום, אם אנחנו נראה משהו, הם יהיו האינטראקציה הכי טובה, ולהפך. זאת אומרת, לא יכול להיות שאנחנו נראה משהו מאוד מאוד מובהק והם לא יראו כלום. אז זה דווקא נותן לנו... זאת אומרת, עוד כיוון, עוד כיסוי אמפירי לאותה בדיקה. בדיוק. חוץ מזה, יש עוד שניים שהם באמת יותר קטנים והם ממוקדים לתחומים קצת שונים בפיזיקה. ואין משמעות שאותה התנגשות תדגם על ידי כמה סוגים של דטקטורים וכאלה? אוקיי, זה לא בדיוק אותה התנגשות, זה אותו סוג של התנגשות. בהתנגשות זה בעצם לא התנגשות אחת. הקרן מכילה מיליארדים. של פרוטונים, שרצים מול מיליארדים של פרוטונים בצד השני, בעצם הם רצים בחבילות, bunches כאלה. כל 25 ננוסקנד מגיעה חבילה כזאת.
אז הם מתנגשים פה ומתנגשו במספר מקומות, ובכל מקום שהם מתנגשים ומתנגשו אך ורק במקומות האלה שיש בהם גלאי, שם ירשמו אותם. זה לא אותה התנגשות, זה התנגשות דומה. לא כל פעם שהחלקיקים חולפים, הם מתנגשים. הם לא מצליחים, זה סיכוי, זה עניין הסתברותי, אנחנו נמצאים את זה. דוגם המון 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 מידע בשביל לראות את הפעם אחת שיש באמת התנגשות. התנגשות יש לנו, כל 25 שנה נושא כן תהיה התנגשות, ובכל התנגשות כזאת אפילו מתנגשים עשרות חלקיקים ועשרות חלקיקים, אבל ברוב הפעמים זה לא מעניין. ברוב הפעמים הפיזיקה שנוצרת היא די משעממת, זה מין חליפות כאלה, זאת אומרת. הדברים הממש מעניינים, הכבדים, קוראים אחד ל... למשל, מדובר על זה שהסיגנל של ההילס הוא סדר גודל של 100 מיליון פעמים מוקטן לעומת הרקע שלו, 10-80. אז באמת צריך לדגום הרבה עד שנגיע לאותו אחד, שלא לדבר על זה שאחר כך צריך להבין איך לבחור את האחד. אוקיי? ולכן זה שיש לנו עוד אחד שעושה את זה, זה לא פוגע, ההפך, זה רק מגדיל בסך הכל. אנחנו לא יכולים לעבוד יותר מהר ממה שאנחנו עובדים היום. שנעבוד, זה לא היום, מה שנעבוד בעוד חודשיים, שלושה, אחרי שנגמר הפייז הראשון. כל האינפורמציה של כלי הסף, ונאספת המון אינפורמציה. לאטלס יש סדר גודל של 200 מיליון ערוצים אלקטרונים. ואטלס עובד בקצב של 25 ננוסקנד או 40 מיליון התנגשויות בשנייה. זה המון. תכפיל את המספרים, אתה תגלה שהיו ממלאים מיליון הרד דיסקים כל שנייה. אוקיי? מיליון הרד דיסקים, לא רק שאפשר לכתוב מיליון הרד דיסקים למיליון הרד דיסקים בשנייה. אני חייך להעביר את כמות המידע הזה. אי אפשר לחבר אותם, אי אפשר לייצר אותם בקצב. זה עולם לא, אני לא יודע כמה העולם מייצר בשנייה, אבל זה לא מיליון. אז זה לא פרקטי. אז במקום זה חלק מהסינון נעשה על ידי הרדוור. ואנחנו בטכניון, בוויצמן ובתל אביב, בנינו את אחד החלקים העיקריים שמבצעים את הפעולה הזאת. אנחנו בנינו גלאי, צר מאוד, גלאי ניאונים. גלאי ניאונים, בגלל שניאון זה חלקי, וזה חלקי כי הוא בדרך כלל אינדיקציה על איזשהו תהליך מעניין. כי הוא לא מופיע בתהליכים המשעממים, הוא מופיע בתהליכים המעניינים. אז כשיש אחד כזה, אנחנו יודעים, כנראה שהיה פה משהו מעניין, אז בואו נחפש מאורעות שבהם יש ניאון. זה הרעיון של טריגר. אנחנו בנינו גלאים, שיושבים די בחוץ בגלל שניונים הם חלקיקים שחודרים המון חומר. ולכן אם נשים אותם בחוץ, הדברים היחידים שיגיעו בחוצה יהיו המיונים. קולטים אותם מהר מאוד, מקבלים החלטה טיק טק, כן או לא? עם הדגימה של כמה ננוסקנדים האחרונים להשתמש בחוצה גם. מה הם לכתוב, להעביר הלאה לבאפר הבא, או למחוק, לנקות ולחכות ל-25 ננוסקנד הבאים. זה נקרא טריגר. וזה מוריד את הקצב. אותם 40 מיליון התנגשויות בשנייה, בסופו של דבר, אחרי מספר תהליכים, לסדר גודל של כמה מאות. מאות זה כבר בסדר. בסופו של דבר, סדר גודל של דיסק בשנייה.